המקדש. זה העיקר. נראה. על ידי הלימוד תורה בימים האלה, בעזרת השם יתחזק, ובעזרת השם המגפה תסתלק מעלינו. ונשוב בציון כבת תחינה, כמו בזמן בית המקדש ויותר, עם משה רבנו וכל האבות הקדושים. חזקו ואמצו. אנחנו היינו בקריאת התורה, דיברנו כמה כללים שיש לנו בהלכה, ששולחן ערוך הביא אותם בקריאת התורה. שבקריאת התורה ייזהר להעלות את העולים כהוגן, כדת וכהלכה. גם מרן כתב שלא להעלות שני אחים בזה אחר זה. למה? יש בזה משום עין הרע. כתב הגאון חידה שגם אם הוא אומר אח, אני לא מפחד מעין הרע. אחי עלה ואני רוצה לעלות אחריו. לא שומעים לו. כי זה, יש בזה סכנה, כיוון שמקפידים בזה. ברוב העולם, כל בתי הכנסת מקפידים בזה. לכן אסור לו לשנות. אז מה אסור? אבא ובן, שני אחים. ויש אומרים אבא ובן הבן. ויש אומרים, ויש מקלים בזה. אבא ובן, אבא ונכד, זאת אומרת, או נכד ואבא. וכן חתן וחמיו לא מקפידים. אבל כתבו הפוסקים שאם מקפיד, בכל הדברים האלה, אם אדם מקפיד זה לא טוב. כי אם הוא מקפיד, יכול חס ושלום שישפיע עליו. אז אם החתן או חמיו לא רוצים לעלות בזה אחר זה, אנחנו לא נעלה אותם. כיוון שעצם, אפילו שמותר, אבל עצם ההקפדה שהם מקפידים זה על זה, שלא יעלה אחד אחרי השני, אנחנו לא מעלים. זה, כך כתב הגאון חידה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. וכן, יזהר מאוד שהקורא, העולה יכול לקרוא גם בעצמו אם הוא יכול. כתב מרן שטוב לעשות כן, למה טוב? זוהר הקדוש כתב שיש מצווה ומעלה שלא ישמעו שתי קולות בשעת קריאת התורה, אלא קול אחד בלבד. ומכאן תוכחת לאותם שקוראים שניים מקרא בשעת קריאת התורה. זה לא טוב. הוא צריך לקרוא שניים מקרא ביום שישי. לא הספיק, יום שישי יש לו לשבת. לא יכול בליל שבת, הוא עייף, יקרא מיום חמישי. לא יכול חמישי, יתחיל ברביעי. ולפי התוספות אפשר ממנחה של שבת. מנחה של שבת האחרונה, איזה פרשה היה ויחי, נכון? במנחה מה קראנו? שמות. שמות. ואלה שמות בני ישראל. כיוון שהתחלנו שמות, מה כתוב בגמרא? חייב אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור. אז זה נקרא עם הציבור. למה? איך שבמנחה, התפללנו מנחה, כבר התחיל פרשה הבאה, פרשת שמות. אז זה יכול להתחיל לקרוא כבר ממנחה של שבת, אחרי שהתפלל מנחה של שבת. אבל זה לא לכתחילה. מצווה מן המובחר ביום השישי. כך גם לפי הקבלה יש עניין גדול. ונתנו רמז, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, את תרגום אונקלוס. אחד תרגום, או תרצה א' תרגום. זאת אומרת, היה ביום השישי, והכינו את הפרשה, את אשר יביאו. את הפרשה שאני עומד לקרוא בתורה ביום שבת. תחילה הרב. כן. אתה שואל כשיהיה מקום שלא יודעים שהם שני אחים. אבל אם סופם לדעת זה לא טוב.
אבל בכל אופן, יש את השאלה הזאת בהלכה. יש מי שרצה לומר, אליה רבה מביא את ההלכה הזאת, שדווקא מתי אמרנו שיש עין הרע, שהוא אומר, יעלה יצחק בן אברהם, ואחריו בא יעקב בן אברהם. אז כולם יודעים שאלה שניים בנים של אברהם, אבל הם לא מזכירים שם, או מזכירים רק את שמו, או לא מזכירים שם, קוראים יעלה, שלישי העולה, כמו שאנחנו הספרדים נוהגים, שלישי העולה יעלה בכבוד, רביעי יעלה בכבוד. אז יכולים להיות שני אחים במקרה כזה. שבע ברכות, נו, מה? מה, מה רואים? שני אחים עולים? אתה מתכוון שבת חתן, לא שבע ברכות. שבע ברכות עם אחד אחרי שני, נח מחול המן. מה שבע ברכות בקריאת התורה? איפה שבע ברכות? אתה מתכוון בשבת שבאמצע החתונה של השבעה ימים. ככה אתה מתכוון. נכון? אתה יודע מה היה במאה שערים ביום שבת? זרקו מעזרת נשים את הסוכריות, חבילה של סוכריות. בתוך החבילה היה 3,000 דולר. עפו כל ה-3,000 דולר למטה על האנשים. מה נהיה אחר כך? אני לא יודע. כן. אני יודע באיזה מקום זה היה, לא ניתן לגלות. יש, מובא בגמרא שהיו זורקים לכבוד על החתן להקלה, היו זורקים חיטים, שיהיה סימנה, סימן של ברכה, חלב חיטים מסבך. והפוסקים אמרו שלא יעשה כן, מקום שיש עפר או בוץ, אז הוא מקלקל את החיטים, זה לא טוב. יש, אז סוכריות זורקים, סוכריות עטופות בנייר. פעם שהיינו ילדים לא היה טופי בנייר, אולי זה היה, בקושי היה של עילית, וגם זה היה נמח ונדבק לרצפה, אוי ואבוי. אבל זורקים סוכריות, ואפילו היו מתנפצים הסוכריות. וזה גם מסוכן, יכול לשבור את הראשים של האנשים. זהו. כן, אז תלוי איך זורק. אז לא הבנתי בסוף מה עשית עם השבע ברכות שלך. נגיד ביום חול, יש שבע ברכות. ביום חול? הוא עובד ברכה ראשונה, שפה ילדה, שפה ראשונה. אני לא הבנתי איך ביום חול בבוקר עושים שבע ברכות. בחתונה, מה בחתונה? מאיפה אנחנו שעוברים קריאת התורה, איפה נכנסת את החתונה? היום לא עושים זה, לא עושים חתונות, הכל במחתרת, הולכים לדובאי. השם יצילנו, השם יצילנו ויציל אתכם ואותנו ואת כל ישראל. כן, אז מה המסקנה שלך? מה עושים בשבע ברכות? אז תעלה פעם זה, מה קרה? זיגזג תעשה. תן לכל אחד להגיד מילה אחרת. הכי טוב. הרי מאיפה יצא המנהג הזה לחלק לקרובים? אסור. זה, הם לא מכוונים, הם כל אחד רוצה לראות את הקול שלו. הרבה פעמים טועים, אומר ברכה אחרת. בעיה גדולה מאוד. נותנים לעשר תלמידי חכמים, לוקחים שניים, שלושה תלמידי חכמים, מחלקים ביניהם את הברכות, לא יותר מזה. לא אבא ולא סבא ולא דוד, דוד החתן וסבא של החתן, ומעט יזמינו גם את המתים שנפטרו, שיברכו להם ברכות. כן. אז טוב, בואו נחזור לענייננו. בסדר, עכשיו אתם רציניים או אתם ממשיכים עם השאלות האלה? אז אם כן, יכול, אני חוזר לאותה הלכה. לכן לא טוב לקרוא שניים מכאן. למה? יש מצווה, מרן כותב, שאם הקורא יודע בעצמו לקרוא בדקדוק, שהוא יקרא בעצמו.
והוא כותב, והחזן שותק. זאת אומרת, צריך כל אחד שישמע. למה? הוא מביא את הזוהר בבית יוסף, הביא את המקור של ההלכה. הרי בשולחן ערוך מובא הקיצור של ההלכה. המקור של ההלכה בבית יוסף, הוא מזכיר את הזוהר. הזוהר אומר שלא ישמע בבית הכנסת שתי קולות בקריאת התורה, שנאמר, כל דברים אתם שומעים, תמונה עיניכם רואים בתי קול. אז רק כל דברים אחד. אז לכן צריך לקרוא אחד. אבל כשאין ברירה, למשל העולה הוא לא בקי בקיאה, הוא מפחד שהוא יטעה, אז הוא מכבד את השליח ציבור, השליח ציבור קורא בתורה, והוא קורא איתו בלחש. אבל כשהקורא בעצמו יודע לקרוא ובקי בקריאה, או הכין את הקריאה, כמו שהיה לנו בפרשת וישלח בסוף, אלוף דישון, אלוף דישן, פעם דישן, פעם דישון. אולי שש פעמים, פעם דישן, פעם דישון, והיה צריך לדעת מתי אומרים דישן, מתי אומרים דישון. עליו השלום, הרב בית הכפורת כתב, שאיפה שכתוב עם יוד, זה דישן. ואיפה שכתוב בלי יוד, זה דישון. זה אמר סימן שאדם יזכור, שידע מתי אומרים דישן, מתי אומרים דישון. אז בכל מקרה צריך לדעת איפה הוא אומר מה, כדי שלא לטעות ולא לגרום שאחרי זה. אז הרב חידה בברכי יוסף הביא את ההלכה הזאת ששני אחים זה אחר זה, ואפילו הם אומרים אנחנו לא מקפידים, אנחנו לא נשמע להם. לפניו היה בעל שיעורי כנסת הגדולה, הוא היה גדול הרבנים באזמיר, ענק שבענקים, איזה גדול, עד כדי כך אתה רואה מגן אברהם, אין הלכה שלא מביא אותו. מגן אברהם הולך אחריו בעיניים עצומות. אז הוא כתב בהתחלה את כנסת הגדולה, איזה שבעה כרכים על כל השולחן ערוך. אחר כך כתב עוד כמה כרכים שירא כנסת הגדולה. מה שיש עוד שהוא לא כתב בקודם, כתב שמה. שמה הוא כותב שאפילו אחים מן האם, שלפעמים יש אחים חורגים, משל האבא לא עליכם, חוץ מאיתנו, נפטרה אשתו. ואז נשאה אישה שנייה והביאה לו בנים. עכשיו יש לו בן מלאה ועכשיו בן מרחל. האם אלה גם כן נקראים אחים? כן, לפי ההלכה הם אחים. גם לפי ההלכה הרבה לא יודעים את ההלכה, שחס ושלום לא יבוא ולא יהיה. אח שלו מאבא מת, אז הוא צריך לשבת עליו שבעה. זה אפילו שהוא מאישה אחרת. הוא הדין להפך. אח שלו מאותה אימא נפטר, כל דיני האבלות שייכים באח השני, מאח מאותה אימא שבאו, אפילו כל אחד אבא אחר, משפחה אחרת. זה צריך לדעת, זה נקרא אח חורג. בכל זאת, אז זה נקרא אחיו. אז יש בזה עין הרע. לכן, יחמיר גם בזה. מה, מה? האבא שזה לא הבן שלו, שזה הבן של האמא, לא הבן שלו. לא, זה לא הבן שלו, לא הבן שלו, מה פתאום? כאן זה אח שלו, שניהם נולדו מאותו בטן, מה קרה לך? אבל האבא והבן שלו... מה אתה מערבב לי כעת? תביא לי גם את הסבתא שלו, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אתה שואל אם אבא יכול לעלות יחד עם הבן החורג? כן, יכול. יפה. מחילה. לא הבנתי אותך. כן, צודק. עכשיו, יש מחמירים באבא ובן הבן. אבא ובן הבת, כל הפוסקים כתבו מותר. למה, כמו שאמרתם, באים הרבה מוזמנים, כל המשפחה הגיעה. עכשיו יש אחד הנכדים מצד האמא, הוא בן הבת שלו. כי בגמרא כתוב, בני בנים הרי הם כבנים. אבל בני הבנות אינם נקראים כבנים. לכן, כיוון שבן הבן נקרא כמו הבן, אז אנחנו נחמיר בזה. אבל יש מי שכתב, הרוח חיים, מזה רבנו חיים פלאצ'י, שלו עליו השלום, כמה וכמה חיבורים בהלכה. אחד מהם רוח חיים, שני כרכים קדושים. האחד על אור החיים והשני על יורה דעה. הוא כתב שם ברוח חיים
שבזה אנחנו, יש כאלה שלא מקפידים, מותר יהיה להחלות את הנכד, חרב, גם בן הבן, אם הוא לא חושש, ובפרט אם הוא לא קרוי בשם שלו. אם קרוי בשם שלו, יש קצת חשש. למה? יעשו לו מי שברך, ויזכירו את השם, אז יגידו, זה הבן שלו, תראה כמה גדול. אתמול נולד, היה פספוס כזה, כזי, תראה, יעשו לו עין הרע, לכן לא כדאי. עכשיו, בשני אחים, אם טעה גבי וקרא להם, קרא לשני אחריו, אז יעלה. כי אסור שלא ייתנו, מי שנותנים לו ספר תורה, לעלות ולא לחס ושלום שלא יקצרו ימיו, אז הוא יעלה. יש שיטה אחרת לעשות. נגיד, עלה אח הגדול שלישי, והזמינו את השני רביעי. אז אני אומר לרביעי, תעלה, תעמוד, אבל אל תקרא עכשיו. אז מין אחר נותרה לי, פרווה, יעלה רביעי, ואחרי שהרביעי יגמור, יעלה החמישי, האח השני, חמישי. זה יותר טוב ככה לעשות, ככה שמען תשקוט הארץ, ולא יהיה קנאה ושנאה, ולא יהיה חס ושלום, שום מתח בבית הכנסת. אנחנו צריכים להיזהר כמה שאפשר, ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אלא בונייך. מה זה אל תקרא? כל פעם שהגמרא אומרת, אנחנו אומרים, אז כל דבר נגיד, אל תקרא זה, למשל, ויקרא יוסף, אל תקרא יוסף אלא שמואל, אל תקרא, לא. ככה אומרים לכל אחד, או, אז מה הכלל? כלל רק מה שהחכמים אמרו איש מפי איש, כמו שאנחנו אומרים כל בוקר. אל תקרא הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות אלא הלכות. משה רבנו בהר סיני, את כל הפסוקים שבמקרא, תורה, נביאים, כתובים, הכל הביא אותם מהר סיני. ועל כל מילה ומילה אמר לישראל, תדעו, המילה הזאת אנחנו דורשים אותה כך, והמילה הזאת דורשים אותה כך. כמו, וכל בנייך לימודי השם, תקרא בנייך אלא בונייך. וכן על זה הדרך. אז הכל לא שאחד ימציא משלו, או שחס ושלום, אותו תנא או אמורה, ימציא משלו איזו דרשה, לא. אלא זה מפי משה רבנו, איש מפי איש, מפי משה רבנו. אז זהו, זה התורה שלנו כמה מתוקה. תראה מה ידע משה רבנו, הכל ידע. עכשיו אומר עוד גם, שאפילו האחד שביעי, והשני מפתיר. מה עושים? ויש קדיש באמצע. זה מפסיק או לא מפסיק? מה אתה אומר? רוצים שני אחים לעלות. אחד משלים, אחד מפתיר. מה יש? קדיש מפסיק. קדיש מפסיק. השאלה הזו נשאלה בפוסקים. הרב חידה החמיר בזה. כתב מתי אנחנו אומרים קדיש מפסיק, אם זה שני ספרי תורה. כמו עוד מעט יהיה לנו שלושה ספרי תורה, ראש חודש אדר. זה יהיה פרשת יתרו. פרשה שלנו השבת, איזה פרשה? שמות. אז אנחנו השבת עושים שבת מברכים, נכון? מקדשים את החודש. ראש חודש יחול ביום חמישי. ביום רביעי מתחיל להתקצר, אמרתי לכם, המולד, יום רביעי אחר הצהריים. דווקא מן השבוע הבא, מי שרוצה להתענות, יכול להתענות ביום רביעי, ערב ראש חודש. יכול להתענות. כיוון שהמולד יחול רק אחר הצהריים, בסביבות 4-5. אבל, ובלילה זה ראש חודש, חמישי. יבוא אחריו חודש הבא עלינו לטובה, זה כבר עם משיח צדקנו, ראש חודש שבת, אז יהיה לך למד של, לא, ראש חודש אדר, סליחה, למד שבת ואלף אדר. אז יהיה לנו למד שבת יום שישי, אלף אדר, יום שבת, שישי שבת ראש חודש. אז יום שבת יהיה אלף אדר. ואז הוציאו שלושה ספרי תורה. מה הסדר שלהם? בראשון קוראים כל פרשת יתרו. ואם סיימו את הפרשה ושבעה עולים, אומר קדיש, רק אם אמר שבעה עולים. אבל אם עלו רק שישה עולים, אז לא אומר קדיש. ספר תורה שני,
קורא בו, מה קורא בו? של ראש חודש, למה? יפה, איזה חכמים אתם, אז מה אני עושה פה? אני לא יודע. באתי רק לבחון אתכם. תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. למה ראש חודש? כל חודש יש לנו ראש חודש. יש לנו 17 חודשים בשנה. אז כן, מקדימים את של ראש חודש. קורא פרשת פנחס ובראשיה ביום השבת ובראשיה חודשכם. הרב יעלה בעל הספר תורה השלישי, ואז הוא אומר קדיש, הראש חודש. עכשיו עולה בעל הספר תורה השלישי, מה הוא קורא? קורא פרשת כתיסה, נכון? שקלים, שבת שקלים. אז אומר קדיש, קורא פרשת שקלים, ואז אומר גם קדיש, וההפטרה של שקלים. תמיד ההפטרה מעין המפטיר, צריך שיהיה באותו סגנון. והעלייה הזאת לא יעלה מי שלא עשה בר מצווה ולא עבר 13 שנים ביום אחד, כי זה נקרא עלייה שחכמים תקנו אותה, והיא עליית חובה, לא כמו מפטיר רגיל. מפטיר רגיל למשל השבת, אני יכול לעלות ילד גם. ילד יודע לקרוא טוב, אני אומר לו תקרא, ועד רבה מצווה. רב חידה כתב, יש מצווה, גם בר מצווה, מעלים, מה מעלים אותו? לא את כל הפרשה ואת כל הקורה, ושעה וחצי, עד שהוא, וואי, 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 וואי. מה זה? מעריך תרחה בלי אתנח. תן לו שלוש פסוקים, מקרא מפטיר, ואחרי זה הפטרה. למה? אז כתב הכנסת הגדולה, שלחנך אותו, שיקרא בציבור, גם בתורה, גם נביא. במעלה גדולה. אנחנו שהיינו בר מצוות, כל הדור שלנו, היינו עולים, מפטיר. כן. ומה עשו לפני כן כבר, שנה קודם, היו מעלים אותנו מפטיר, מדי פעם שהיה פנוי מפטיר, יאללה, תעלה. ואז הוא מכין את הקריאה כמו שצריך, ועולה מפטיר, ומתרגל, ויודע להגיד את הברכות, הכל כמו שצריך. דבר גדול מאוד. אז זה, לכן נזהרו. עכשיו נחזור לעניינו. יוצא איפה שקוראים את העולה בשמו, זה מה שאמרתי לכם. אז לא קוראים, לא מעלים אותו, אבל מקום שיש, שלא אומרים את השם שלו, שערי אפרים כתב, אפשר להעלות שני אחים, בזה אחר זה. כן. אז גם אבא ובן, שני אחים, אם אני לא מזכיר את השמות, ולא כולם יודעים שהם אחים, מותר להם לעלות ואין בזה שום בעיה. רק בסבא ונכד מצד הבת, אמרנו, בן הבת, זה עולה לכולם, מה? אפשר. אלא אם כן, אם הוא מקפיד, כך כתב היפה ללב, בנו של רבי חיים פלאצ'י. כתב, אם הוא מקפיד, הסבא אומר, מה אתם מעלים אחריי את הנכד? הוא יעשה עין רע. והוא אוהב את הנכד הזה, אז לא נעלה אותו. נשאל אותו לפני כן. אתה לא אכפת לך, אתה לא מקפיד, כי מותר. נגיד לו, לפי הלכה מותר. ואם יסכים, בסדר. כן. אז עכשיו, יש שאלה אחרת, עוד שאלה חריפה מאוד. היה עליו השלום, אחד מגדולי הרבנים באיטליה, רבי דוד דניאל טרני, כתב ספר עיקרי הדת. עיקרי הדת, דת דניאל הצעיר, דניאל טרני. כתב את זה הכל בקצרה, קיצורי ההלכות. יש הספר הזה, ספר יקר מאוד. מרן היה מצטט ממנו הרבה מאוד. הוא כותב שם, שאם קראו לאח השני, נאמר עלה ראובן, אחר כך באו לקרוא לשמעון, קראו, לא נמצא, בסוף ברר לא נמצא, הוא הלך בתכנסת אחרת. פה מעריכים, הלך בתכנסת אחרת. אז ועכשיו העלו, או שמקרה הפוך, סליחה, אני עירבתי שני דברים. קראו את ראובן, אחר כך קראו איזה מישהו מבחוץ,
אחד קוראים לו חביב. חביב, בוא, תעלה לתורה, יעלה רביעי. וחביב לא נמצא. איפה חביב? הלך בכנסת אחרת. עכשיו נמצא שמעון, אחיו של ראובן, מותר להעלות את המקרה כזה, כתב עיקרי הדת, אין בזה חשש. תלכו להעלות את האח השני. למה? כמו שהפסיקו באמצע, וגם קראו בשם של מישהו אחר. הוא לא הגיע. הוא לא נמצא. מקרה כזה אפשר להעלות. אין בעיה. אותו הדבר, מותר להעלות שאלה שנשענה. עלה נגיד הסבא פתח את ההיכל. אחר כך הדוד, שהוא הבן של הסבא, רוצים לתת לו הקמה. מותר. וכן הנכד רוצה רימונים. מותר. כל הקפדה זה בעלייה לתורה. אבל לא עלייה לתורה, אין שום קפדה. אז בשאר המצוות, כמו הקמת ספר תורה, שכנסים קוראים לזה הגבה. אתה יודע המעשה היה? היה איזה אדמור אחד, עליו השלום, נפטר, היה צדיק, תמים. הוא היה בא ליום אחד הלך אצל האדמור מגור. אני זוכר את האדמור מגור, הכרנו אותו טוב מאוד. בא לבית ישראל, היה נפטר לפני למעלה מ-40 שנה, עליו השלום. בא לבית ישראל. אז הוא נכנס אצלו, אמר לו, הרב יודע שאני כל שבת מזמין את אבא שלי שהוא נפטר כבר, ומעלה אותו שישי. והוא קורא את שמו, קורא יעמוד, מורנו, מורני ורבני וכו' וכו', והוא קורא במקומו. הוא רוצה אמן וקורא במקומו. אמר לו, כן, שבת הבאה רק שהוא יבוא, תזמין אותו לעשות הגבהה. אתה יודע מה זה הגבהה? אלה שמרימים את הספר תורה וזאת התורה. ככה אמר לו. היה אחד גם סכן, בולבל, הכרתי לו עליו השלום, נפטר. בא אליו יום אחד, הוא החליט שהוא משיח. נכנס אצל האדמור. אמר לו, כן, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה לדעת מתי אני צריך להתגלות. הגיע הזמן שאני אתגלה. אמר לו, כן, היום. מה אני אתגלה? אמר לו, לך למקלה, תתגלה שם. עכשיו, זהר לא לשנות מנהגי המקום. למה? היה מעשה עם המהריל. מהריל היה גדול רבני אשכנז בדורו, והוא היה בקיא מאוד במנהגים ומקפיד בהם. ותלמידיו היו גדולי עולם, כולם הביאו את המנהגים שלו. מנהגי המהריל, ידוע. אז הוא פעם אחת היה באיזה עיר, והיה שם תמיד חכם גדול. יש להם איזה פיוט שהיו אומרים אותו, בשבתות של ימים נוראים, שבת שבין ראש השנה לכיפור. אז אומר את הפיוט, והיה להם מנהג, הם היו בפולניה. בפולניה היה להם מנגינה כזאת. והוא הגיע לגרמניה, ביקר שם, הזמינו אותו לעלות לתורה, ואמרו לו שיגיד את הפיוט. אמר את הפיוט לא כפי המנהג המקום, שינה. שינה, שינה. ולא עליכם, באותו ערב נפטרה ביתו של המהריל. ביום הכיפורים עמד ואמר, תדעו שהיא לא מתה, אלא בגלל שהוא שינה מנהג המקום. מכאן למדו, כתבו הפוסקים, זר האדם, אם נכנס לאיזה עיר, יתנהג כפי המנהג של אותו המקום, ולא ישנה את המנהגים. לכן זה לא טוב, לפעמים עולה, למשל, אשכנזי אצל ספרדים, והוא עושה מנהגי האשכנזים. או ספרדי עולה אצל האשכנזים, והוא עושה כמנהגי האשכנזים. לא, אסור לשנות. כל אחד במקומו, וכל אחד יעלה בבית הכנסת ששם הוא רגיל. אם לא, יתפלל כאיש מן המניין. למשל, סתם בתום יתפלל ספרדי בתוך כנסת אשכנזי, אין בעיה. וכן, אשכנזי שבא מתפלל בכנסת ספרדי, אין בעיה. אבל הבעיה תהיה ברגע שהוא יהיה חזן. הוא יהיה חזן, אם ישנה מנהגי אבותיו, לא טוב. זה יכול, חס ושלום, לגרום לפעמים, מי יודע. בפרט, זה צדיק גדול כמו המהריל, אז דקדקו איתו בדבר קטן שבקטנים.
לא, לכן צריך להיזהר מאוד שלא לשנות את המנהג. שמעת כאן קריאת התורה. עכשיו לימוד תורה. בלילה מה לומדים? תורה שבעל פה. מאיפה למדנו? מדרש תנחומה כותב, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה, והיה יושב לומד אצל הקדוש ברוך הוא. שואל המדרש, מה היה לומד משה רבנו ב-40 יום ו-40 לילה? ועוד שאלה, שואל המדרש, מאיכן היה יודע משה מתי יום, מתי לילה? למעלה אין יום ולילה, כל הזמן יום. אלא בשעה שהקדוש ברוך הוא היה מלמדו תורה שבכתב, היה יודע שהוא יום. בשעה שמלמדו תורה שבעל פה, היה יודע שהוא לילה. אז מכאן למדנו שביום קוראים מקרא, בלילה או ביום אפשר גם תורה שבעל פה. אבל תורה שבכתב לא קוראים ביום. למה? רבנו, מה? בלילה לא קוראים מקרא. כל התנ"ך, תנ"ך לא קוראים. אבל מותר לקרוא תנ"ך עם פירוש. למשל, אדם קבע לעצמו סדר שכל יום הוא לומד שעה אחת נביאים, כדי להיות בקיא בנביא ולהבין מה כתוב בנביא. ואחרי זה קורא תהילים עם פירוש, זה דבר גדול מאוד, או איוב, משנה, וכן על זה הדרך, רוצה להיות בקיא בזה. אם הוא קורא אותו עם פירוש, אין בעיה. וכן אותם שנוהגים לקרוא כל שבוע הפרשה שלו עם ראשי. אז יש לו להגיד, כל הערב הוא בשעה 5, קורא חצי שעה או שעה, קורא ראשי כמה שהוא מספיק, ככה במשך השבוע. אם הוא יכול לקרוא את הפסוק ולקרוא איתו פירוש. ואפילו שיש פסוק שאין עליו פירוש, אין בעיה. מותר, כדי שיבין את מה שכתוב, כי הוא כאן לומד את זה בתור תורה שבעל פה. ולפעמים מחפש, אם אין בראשי, אם יש בפירוש אחר, בפרש אחר, אז יכול לקרוא, אין לזה בעיה. עכשיו, רבנו הארי בא, עליו השלום, כתב לנו בספרו שער המצוות, פרשת ויתחנן, שם יש עניין של לימוד תורה. אז הוא כתב שיזהר האדם לא ללמוד מקרא בלילה. למה? בגלל שבלילה זה זמן שליטת החיצונים, הם שולטים בלילה, לא טוב. ואז אכן אסור לנו לעשות דברים שגורם להם שאנחנו מתגרים איתם, כי אחר כך הוא מתחיל עם הבן אדם, מתגרה בו, לא טוב. אז מה למשל, כותב רבנו הארי, למשל צדקה בלילה אל תיתן, אתה יכול לחשוב לתת אחרי חצות, אבל לפני חצות לא לתת צדקה. מאיפה ראינו? יש בירושלמי מפורש. ירושלמי מבאר, השני האמוראים, שבאיזה ערב, כמו עכשיו בחורף, הלילה ארוך, אבל בתחילת הלילה הלכו, הסתובבו מבית לבית לאסוף כסף בשביל משפחה נזקקת, בשביל משפחה ענייה. פגש אותם לא פחות ולא יותר, השר של ביידן. אמר להם, לא כך כתוב בתורתכם, לא תשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים. למה אתם מסתובבים עכשיו בלילה לאסוף צדקה? מה פירוש? הוא כעת, הגבול שלו זה עכשיו הוא, בלילה הוא שולט. אז אתה בא ומתעסק איתו, נתת צדקה, מה יש? הצדקה זה הדבר שמסלק את שלטון הסתרה אחרה מהעולם. לא אמרו רבותינו, הפסוק לא אמר, הוא צדקה תציל ממוות, אפילו ממיתה עצמה, ברמינה. אז אם כן, אמר להם, למה אתם כעת בלילה עושים כך? אז נמנעו ולא, הגמרא הביאה את זה. מכאן למדנו שבלילה לא לעשות דבר שיש בו התגרות בחיצונים. אנחנו לא מבינים בעניינים אלה, אבל זה דרך העולם. לכן לא מסתפרים בלילה, לא גוזזים ציפורניים בלילה, חוץ מצורך מצווה. צורך מצווה זה משהו אחר, כגון טבילה וכדומה, זה עניין אחר. עליו הכי, לא עושים בלילה.
כדי לא להתגרות עם החיצונים. אסור להשתמש בכסף הזה או אסור? מה, מה? אסור להשתמש בכסף הזה? לא, לא שאסור להשתמש. סליחה, ברגע שהוא נתן את זה בתור צדקה, זה נהיה צדקה, גמרנו. אבל הוא לאסוף צדקה בלילה, לא לעשות את זה. זה לא כדאי לעשות. היה פה, אני זוכר שהיינו ילדים בשושנים לדוד, היה אחד, היה אוסף קופה של צדקה. היה מסתובב. היה שם, יושב, היה חכם יצחק כדורי, יושב בעזרת נשים, מלמד קבלה, עם איזה שניים היושבים לומדים איתו. בא אחד לשאול אותו, שאלנו אותו, אמרנו לו, מותר מה שהוא עושה? אז הוא, חכם היה, אמר, תכוונו, אמר לכל הקהל, תכוונו, שזה לא יהיה צדקה רק אחרי חצות. אתם תתנו לו את זה בפיקדון עכשיו. והוא, הגבאי, ייתן את זה לצדקה אחרי חצות לילה. אז זה יותר קל. למה? הוא ידע שלא רצה להפסיד את הקופה של הצדקה. כעת יש בן פורת יוסף אנשים יותר רבים, והלבבות פתוחים, והם רוצים לתת. אז אפשר כעת לתת צדקה, אבל ייתן ויאמר שזה לא יהיה שלו, אלא אחרי חצות. יכול להתנות פעם אחת בשנה על זה? כמו שנוהגים כאן ביום חמישי אחרי תלת נדרים? כן. כן, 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 הכי טוב ככה. לומר, יאמר מראש, כל צדקה שאני נותן בלילה, על דעת שאחרי חצות לילה זה יהיה שלו. לא עכשיו ולא קודם חצות. אז זה הסדר, ככה נוהגים לעשות. עכשיו, אז אם כן מקרא בלילה, לא יקראו, אבל כתבו הפוסקים. כל זה, תקשיב טוב, כל זה מדובר. הביא את זה הרב יביע עומר עליו השלום. כל זה מדובר אצלנו. למשל, אנחנו כעת יכולים ללמוד הלכות, יכולים ללמוד מוסר, יכולים ללמוד מדרש, יכולים ללמוד גמרא, משנה. לא חסר מה ללמוד. אבל ילדים, שמה אתה תלמד אותם? מה ללמד אותם עכשיו? אפילו משניות בקושי, הוא מתעייף. אחרי רבע שעה, חצי שעה די, צריך ללמוד משהו אחר. או יש לו שיעורים כעת, פעם מהתלמוד תורה. זה ילדים לא מפסיקים להם, לכן או קוראים תהילים, ילדים בלילה, מותר. הוא עדין נשים. כל זה לא נאמר אלא בגברים, שגברים חייבים בלימוד תורה. אבל נשים שעד רבה כתוב שלא ילמדו תורה. נשים פטורות מלימוד תורה. למתם אותם את בניכם ולא את בנותיכם. אז כיוון שנשים אין להם מה לקרוא, והיא אומרת מה אני אעשה בלילה, לילה ארוך כעת, תקראי תהילים. אני כתבה לי אחת אתמול, מה לילה הרמב״ם, מה אני אקרא על כבוד הרמב״ם? מה אני אגיד לה, תלמדי הרמב״ם, היא יכולה ללמוד הרמב״ם? אשתו של הסמה הייתה גדולה, הייתה פוסקת הלכות, אבל לא כל אחת היום תהיה כך. אז אמרתי לה, תקראי פרקי אבות ותהילים. פרקי אבות זה דבר טוב, אישה יכולה ללמוד, זה טוב לנשים גם כן, זה מדבר עליהם, זה חשוב מאוד. אז ילמדו דברים כאלה. אז צריך לדעת שלא כל אחד שקורא מקרא אתה תצעק בו. או הוא הדין להבדיל, עם הארץ. בא עם הארץ בול בית הכנסת, יושב. מסכן, מה יקרא? פתח אליהו. פתח אליהו מלא שגיאות, הוא קורא. טוב, שיקרא. דגלו עליי אהבה, דילוגו עליי אהבה. אחרי זה מה יעשה? שבטל? אין שיעור תורה. אם יש שיעור תורה יושב, מקשיב. אין שיעור תורה, מה יעשה? הוא רוצה לקרוא תהילים. אומר, אני לא גמרת את התהילים של היום. תקרא! סלם תומק. תגיד לו, תקרא ותקרא כמה שאתה רוצה. מה? מה? גשמים, אין לו גשמים. מה, הוא אמר? מה עם הגשמים? מה סוי? מה אתה אומר? לילי שבת וליל יום טוב. כל זה מדובר בלילות החול. אבל בלילות שבת וליל יום טוב מותר. מוצאי שבת לא. וכן בחול המועד לא. יש כאלה רצו לומר כן. בראש חודש לא.
אבל ליל שבת וליל יום טוב שאנחנו לא עושים בו מלאכה, יש בו קדושה מצד עצמו, ואפשר לקרוא בו לכתהילה, תנ"ך בשופי, בלי שום חשש. בלי שום חשש. מוצאי, תקשיב רגע, מוצאי שבת, אמר רבנו חיים ויטל, שרבנו הארי שהיה יושב בית הכנסת בצפת, היו קוראים, הרי לא אומרים מזמורים, לדוד ברוך השם צורי, המלמד עדיין לקרב למסע מגינות, היה שותק רבנו הארי ולא אומר. אבל תשמע חידוש, אחרי תפילת ערבית, שנוהגים לומר ויתן לך אלוהים מטל השמיים, וכל הפסוקים ישראל נושע באדוני תשעת עולמים, לא תבוש ולא תיקן מאוד עוד מעד, ואמרתם כל החי, היה אומר את זה רבנו הארי ואומר לאמר. אז זאת אומרת, אלה פסוקים ששייכים למוצאי שבת. למה אנחנו רוצים בסימן טוב, מתחילים שבוע חדש, אז מתחילים אותו בפסוקים שיש בהם ברכות, ויתן לך, ואחרי זה אמרתם כל החי, וכל הפסוקים, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך, זה דרך תפילה. דרך תפילה מותר, מאיפה ראיה? בערבית. תיקן לנו הרמק עליו השלום, הוא היה רבו של רבנו הארי. הוא תיקן, שסידור תפילה למשה. זה הסידור הראשון שנכתב אצל הרמק, והוא כתב שמה בלילה לומר שיר למעלות, ישא עיניי אל ההרים. קודם עלינו לשבח, כיוון שאנחנו צריכים שמירה בלילה. אז לכן, כיוון שאני אומר את זה בשביל שמירה, מותר. הוא עדיין מי שעכשיו נוסע, נגיד, חוץ לעיר. צריך לקרוא תפילת הדרך, נכון? אז הוא יכול לקרוא פסוקים של תפילת הדרך, כיוון שזה דרך תפילה. וכן מי שבא לטול ידיים רוצה לאכול לחם, מה נוהגים לעשות לפני הנטילה, מה לקרוא? זמור לדוד השם רואי לא יחסר, נכון? אז זה מותר להגיד את זה. וכן לפני ברכת המזון, אומר המציאה מגינות מזמור שיר, מותר לומר את זה, כיוון שזה דרך תפילה וזה דרך לימוד, שהוא אומר, אז זה לא, אני לא קורא מקרא בלילה, אין איזה בעיה. הוא הדין גם, יש כאלה, סתם, לא שימשו גדולים, ועושים רעש בליל ראש חודש, אומר, לא אומרים ברכי נפשי, לילה, הוא מחפש תירוצים מתחת לאדמה, תפסיק לבלבל את המוח, ליל ראש חודש, נכון שלא אומרים מקרא, אבל כיוון שהמזמור הזה נתקן לאומרו קודם תפילת ערבית. אומרו קודם תפילת ערבית, לכן אומר ברכי נפשי. כך נהגו בישיבת פורת יוסף. היינו מתפללים בשבע, קיץ וחורף, עתה יצרתם, שבע מתפללים ערבית. ראש חודש, ליל ראש חודש, ברכי נפשי. ככה היה הסדר. הרב, יושב בסתר בלוויה. מה? מה הזכרת עכשיו? לא עליכם, מה אתה, מאיפה הגעת עכשיו? דחי לק, עכשיו שכחנו מהמתים, שכחנו מהמלאך, תן לנו לחיות עכשיו. מה זה? לא, זה מנהג האשכנזים, אשכנזים יגידו, אנחנו לא אומרים. הם הולכים לכותל במיוחד בשעה 10 בלילה, קוראים תפילה, זה לא טוב, אנחנו לא אומרים, נקרא דברים אחרים, לא חסר משניות, לא חסר תורה, ללמוד בשביל, או תגיד שיר למעלות, זה מותר להגיד, יושב בסתר, יושב בסתר, תאמר אותו 7 פעמים, 91 פעמים, אין בעיה, למה זה נתקן לאומרו בלילה, גמרא מסכת שבועות אומרת, שזה שיר של פגעים, ואמרנה שיר של נגעים. לא תאונה לך רע ונגר לא יקרה באור לך. חזור עליו כמה וכמה פעמים. מותר, זה אין בעיה. יולדת, הרב חידה נשאל את השאלה הזאת, ואמר שבקושי הסכמתי לומר אחרי חצות לילה. ליולדת. יושבת, כן. מה זה יולדת? יושבת על המשבר, כן. שהיא מתקשה בלידה שלה, אז מותר לומר
יענך וכן על זה הדרך מזמור לדוד עבור השם בני אלים ועוד משאל עם אתם עושים לי היום, כן. אז אמירת תהילים לא אומרים בלילה, ואתם אל תקראו, יש ספרים, כתבו אותם כל מיני אנשים אחרים שלא למדו דברי רבנו ארי, וכתבו שיש נוהגים לומר תהילים ויש אומרים אחר חצות, לא נכון. אין מנהג כזה, ויש שהביאו מנהג שהיה בבית אל בליל שישי, חמישי בלילה, הם היו אחרי חצות אומרים תהילים, זה לא מנהג של רבנו ארי, זה נגד דברי רבנו ארי. בנו ארי לא מסכים בכלל, עלות השחר אתה יכול להגיד, אבל לפני עלות השחר בלילה לא אומרים שום מזמור בשום פנים ואופן, חוץ מאיפה שתקנו לנו לאיזה צורך וכדומה. עליו אחיו לא, מה? קבע פסוקים של הפרשה בליל שישי. אתה בכוונה תמצא לי מתחת אל ארד כעת את כל הנחבש, אומרים ביידיש, נחבש מתחת אל ארד. זה רבנו ארי, מה שרבנו ארי אמר תעזוב, זהו, אבל מה שלא אמר לא. עכשיו בליל שבת אין שום בעיה. יכול לומר הכל גם ליל יום טוב, מותר לקרוא מקרא בלילה. הוא הדין, אם הוא רוצה לחזור על הפרשה, להכין אותה למחר, אז מותר לו בלילה. אבל משאר לילות לא יעשה כך. עכשיו, מה לגבי בציבור? יש רצו להגיד שאין כפדה, כך כתב האיש אל אברהם, אבל עוד פעם, הם לא ראו דברי רבנו ארי. דברי רבנו ארי, כתב רבי יעקב צמח, גם היה תלמידו, ספרו נגיד ומצווה, כתב שלא יאמרו בשום פנים ואופן, כי אז הרחמים מתעוררים בבוקר, ביום, אבל בלילה מעורר את הדינים, ואז הוא נלחם בהם. מה הסוד? יש בשו"ת יסכיל עבדי, עליו השלום, רבנו עובדיה עדיה, הכרת אותו? אם היית מכיר אותו, לא היית שואל אותי את השאלות האלה. רבי עובדיה עדיה היה גאון גדול בתורה, היה דיין ופוסק, כתב שמונה חלקים, שו"ת יזכיר עבדי, והיה בקיא גדול בקבלה, כיוון שאביו היה ראש המקובלים של בית אל, רבי שלום עדיה. אחר כך נפטר אביו, אז הוא הקים פה בגאולה בשכונת ברחוב רשי, שיבת בית אל, הוא הקים אותה. אז הוא עליו השלום, שמה כתב רבי, כתב ביזכיר עבדי, מה העניין, למה מקרא בלילה אסור, וזה מזיק לחיצונים. לכאורה הוא הקשה קושיה חשובה מאוד. ידוע שהם ארבע סוגים של לימוד, כי ככה אנחנו קוראים בחוק לישראל. רבנו ארי חילק אותם, לא אנחנו המצאנו את זה. רבנו ארי אמר, יש לך לימוד קבלה, זה בעולם האצילות. אחרי זה, מתחת לזה, לימוד גמרא, זה בעולם הבריאה. דרגה אחת פחות. לימוד המשנה, עוד דרגה למטה, עולם היצירה. לימוד מקרא זה עולם העשייה, ולכן לא קוראים בלילה מקרא, כיוון שאתה מתעסק עם עולם העשייה, זה הסיבה, כך כתב רבנו ארי. אז כיוון שאתה מתעסק עם עולם העשייה, ועולם העשייה זה הם שולטים פה, החיצונים, עכשיו איפה כל העולם שלנו? ביד מי נמצא? ביד כל מיני ממשלות, שלטונות. הם אומרים לך כן, אומרים לך לא, הם נתן להם הקדוש ברוך הוא שלטון עד שיגיע פלל טוב בעלינו לשבח, על כן נקווה לך בעזרת השם להעביר גילולים מן הארץ. אפילו ביידן לא יזכה לקבל את זה. יבוא המשיח צדקנו והוא ישלוט. כי במדרש כותב מה יהיה כשיבוא משיח, הלא הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו אומרים בעלינו לשבח? השיקושיה כעת. על כן נקווה לך לראות מהרה בתפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ. מה כתוב אחר כך? ותמלוך עלינו מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא, ולעולם מעט תמלוך בכבוד, נכון? אומרים את זה גם בראש השנה.
אז אם הקדוש ברוך הוא מולך, מה יעשה מלך המשיח? מה הוא יעשה? הוא סתם חלילה בובה? מה הוא יעשה? נו, מה התירוץ? הזוהר שואל את השאלה הזאת. לא שומע. הקדוש ברוך הוא ימלוך על עם ישראל והמשיח על האומות. מאיפה לך? כבודו לימד אותנו. מה? כבודו לימד אותנו. הזוהר הקדוש כך כתב, יפה. הקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו פה, בארץ ישראל ועל כל העולם. ומטעמו, מלך המשיח, הוא יכניע תחתיו את כל הממשלות שבעולם, הם יבואו אליו והוא ייתן להם, הוא יהיה ראש הממשלה שלהם. הבנת? אז מלך המשיח ישלוט על האומות. הוא יחלק להם כמה הם צריכים, פייזר, את הקורונה, ייתן להם מה הם צריכים עוד אקמול, הוא ידאג להם לכל מה שצריך. ייקח עוזר שלו, זה שר הבריאות, בחור טוב, ייקח אותו, והואש יעשה אותו ככה, רק מזכיר כללי, וככה יהיה הכל בסדר. ויעשה, ידאג להם לתחבורה, ומטוסים, ובנקים, והייטק, והוצ'ימין, ואני יודע מה אלה ביפנים, וכל הג'מאה של סין, צ'יינה יאבד אותה מהעולם. מסכימים? כפרה עלינו ועליכם. בעזרת השם. ואז וככה, והקדוש ברוך הוא השתבח שמו, והוא ישלוט עלינו פה, ואנחנו נהיה כמו מלאכים. למה? אנחנו בחיים נעלה למעלה, לגן עדן, ונראה את האבות ואת האימהות, ונראה את משה רבנו, ונלמד את סתם תורה, איזה יופי יהיה. ונראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, כל יום לומדים אצלו תורה. כתוב, לא יכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. נראה אותו עין בעין, יראו בשוב אדוני ציון, בקרוב. אמן. אז אם כן, זה העניין שיהיה לעתיד לבוא. אז לכן אנחנו מחכים. עכשיו שואל רב יסקיל עבדי, אני רוצה להבין, אם מקרא בלילה, לא המקרא הוא יותר גבוה מהכל. הוא מדרגה אחת. למה מקרא זה בעשייה? איך מקרא זה למטה דרגה מספר 4? זו השאלה שלו. אז תשמע, הוא הביא תירוץ מפי נכדו של הרשש. רבנו רפאל אברהם שרעבי, זכותו תגן עלינו. הוא כתב ספר דברי שלום. כתב דברי שלום, פרש, תירץ, הקשת הקושייה הזאת, ותירץ תירוץ מדהים, מדהים, מדהים. הוא אומר, זה כמו בניין 4 קומות. קומה א' זה מקרא, קומה ב' משנה, קומה ג' תלמוד, קומה ד' קבלה. עכשיו, קבלה זה כולל זוהר וכל ספרי הקבלה. עכשיו, קומה ד' קבלה זה לא רק בקומה ד', אלא איך אתה עולה לקומה ד', אתה עולה א', ב', ג', ד', יש מעלית. אתה לא נוחת מהגג בהליקופטר, אז אתה עולה. אז הקבלה יורד מ-א' ב', ג', ד', עד למטה. זה אין בעיה. וכן, אחרי זה גמרא לא יכול לעלות לאצילות. זה עד עולם הבריאה. אז בריאה, יצירה, עשייה, זה קבלה. זה גמרא, סליחה. אחר כך משנה והוא הדין הלכות, זה יצירה, עשייה. אבל מקרא זה היחיד, המקרא הוא היחיד שיכול לברר בתוך העשייה. אז עכשיו, ביום, בשעות היום, אם אתה קורא מקרא, אתה יודע מה אתה עושה? אתה מחריב להם את האבא של האמא שלהם. את מי לא? אתה קורא אותם לגזרים, את כל החיצונים, כל הרשעים, כל מלכות הרשע, כל כוחות התומעה, כל כוחות הזוהמה. אין כמו, הרי לא אמרו תהילים,
נקרא זמירות, נכון? למה? מזמר עריצים. מה זה מזמר? זה המספריים הגדולות האלה שיש לאלה. היום זה נהיה חשמלי הכל. אבל פעם היה הכל ידני, אתה חותך טק, חותך עץ שלם. טק, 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 טק. אז אתה קורא תהילים, אתה מוריד את הראשים של כולם. איזה נסראללה, איזה הנייה. איזה בטיח אספר, איזה רדואן שם למעלה, עמלק שבעמלקים, אתה מפיל אותו תח, על ידי קריאת תהילים, קריאת מקרא, ישעיה, פרשת שמות, מה שתקרא. אז זה המקרא בלילה, אבל בלילה זה הזמן שלהם, אומר הקדוש ברוך הוא, תעצור. בלילה תקרא מקרא, תקרא אותו ביום. אז עכשיו מה יוצא מקרא? זה לא רק שהוא מתקן, הוא מתקן בכל הארבע עולמות. אז ככה הוא הסביר שזה הולך בהיפוך. לכן, כשאנחנו קוראים חוק לישראל, קודם קורא מקרא, תורה, נביאים, כתובים, אחר כך קורא את המשנה, עולה לעולם היצירה, אחר כך קורא את הגמרא, אחר כך קורא את הזוהר, שזה קבלה. והרב חידה עליו השלום בא והוסיף, הוסף לחוק, הוסיף גם קריאת מוסר והלכות, שכל יום אדם יקרא, ובזה הכל נתרץ כל הקושיה עם קריאת מקרא בלילה. בזה שקטו הרוחות. יוצא, כל זה מתי הם שולטים, עכשיו צריך להבין, בימי החול שאני עושה מלאכה ומותר לי עטל מלאכות, אז החיצונים נמצאים, ואז אני מברר על ידי החיצונים, סוחט, בורר, צובע, מבשל, וכן על זה הדרך. אבל בשבת, שאין לנו עסק בעניינים גשמיים, והכל רוחני, ויש לך נשמה קדושה, נשמה יתרה בה, חלק אלוה ממעל, אתה מברר רק למעלה. לכן בשבת אין בעיה, גם המקרא שתקרא בשבת, זה אתה מברר בעליונים. אין בזה חשש. רוצה לימוד מקרא של שבת, הוא פי אלף משל ללמוד מקרא של חול. בסדר עכשיו? תרצת הקושייה? זה בזכותך. נזכרתי עם ההסכיל עבדי, שהוא שאל את השאלה הזאת, והביא את כל מה שאמרנו לכם בקצרה. אני השתדלתי להיות נאמן למקור, מקווה שלא טעיתי ולא הוספתי ולא גרעתי. אז זה יוצא כך. אז כל זה גם כן, מי שמבין בתורה שבעל פה, והוא קורא מקרא, ועל ידי זה הוא מפרש את המקרא. למשל, לפעמים יש שיעור בלילה, והוא רוצה לקרוא פרשת שבוע, אבל החכם הוא בקיא, ברוך השם, גם בפירוש ראשי, גם בפירוש הספורנו, גם בפירוש כלי יקר, גם פירוש אור החיים, והוא מלמד אותך עם הפירושים האלה, ואומר לך מה אמר פלוני, מה אמר אלמוני, מה אמר זה, מה אמר זה, אומר לך את כל זה, בזה אין בזה בעיה. ככה, זה הסדר, אין שום בעיה בזה, אם הוא קורא עם מקרא ביחד. אז זה תורה שבכתב עם תורה שבעל פה. כמו שאנחנו בגמרא, הרבה פעמים, הגמרא לומדת מפסוק ודורשת את הפסוק. מהפסוק מוציאה הלכות, מהקש, מגזרה שווה, קל וחומר וכדומה. אז זה הכל בא על מקומו בשלום. הכל הולך נכון. אותו הדבר כתב הספורנו, כתב דברים מדהימים מאוד על העניין. מה זה היה? אני רוצה לזכור. מישהו שאל אותי בבוקר איזו שאלה. בעניין. נו. מה זה היה? אז הספורנו שם כתב, העיקר, הוא כתב שעיקר ביאתנו לעולם הזה זה לברר ולתקן את החלקים של הקדושה שנפלו בין הסיטרא אחרא, להעלות אותם. זה גם העבודה שלנו כעת בימי השובבים, זה העבודה. אז שם מביא שם שאתה מכניע את החיצונים על ידי לימוד תורה, כי זה הציווי של לימוד התורה,
שבאמצעות לימוד התורה אתה משפיל ומכניע, וכל יום אתה מנתץ עוד חומה ועוד ועוד בונקר ועוד מקום של החיצונים, הכל על ידי לימוד תורה. כמה התורה היא קדושה, ועל ידי לימוד תורה אתה מבטל את כל החיצונים, ועל ידי זה הקדושה הולכת ונעשית. עוד הלכה, הרב הגיע? עוד לא. עוד הלכה, אסור להשאיר ספר פתוח. צריך להבין, יש שתי טעמים לזה. תדעו, הרבה דברים בהלכה יש לנו. נכון שנאמר בהם הטעם הפשטי, או סליחה, הקבלי, אבל יש טעם על פי הפשט. בגמרא מובא, דוגמה, בגמרא מסכת שבת, לגבי שאסור לטלטל בשבת מרשות היחיד לרשות הרבים, ולא מרשות הרבים לרשות היחיד, נכון? עכשיו, אדם היה קורא ספר, בזמן הגמרא, כל הספרים שלהם לא היה כמו שלנו דפים, אלא מגולגל, כמו מגילות, מגילת אסתר, וכן ספר הפטרות, וכן ספר תורה. עכשיו הוא היה יושב לומד על הגג, היה לו חם, ישב, יש אוויר טוב, ישב על הגג ללמוד, והנה נשמע את הספר מידו, והתגלגל לרצפה למטה. לא כל הספר. חלק אחד יש אצלו ביד, וחלק היריעה ירדה למטה. מה אמרה הגמרא? עכשיו אסור לו להחזיר את זה, אין שם עירוב, אסור להחזיר. מה הוא עושה? אבל הכתב נמצא גלוי. עכשיו זה לא יפה שהכתב גלוי, למה? יעברו ציפורים, ילכלכו. ישפך מישהו יעבור עם כוס תה או מה, אני יודע מה, ישפוך על זה, ישפך על זה משהו. מה הוא עושה? אומרת הגמרא, מותר לו ביום שבת להפוך את היריעה. הרי היריעה כתובה רק מצד אחד. מהצד השני, קלף חלק, נכון? אז הוא הופך. והגמרא אומרת, איך, אבל לא אסור להפוך ספר. לכן תדעו, אלא שאתם רואים בבית הכנסת הרבה מצוי. הוא יושב על הכיסא, לוקח את הספר, הופך אותו, ככה, הופך אותו, שישמור לו את המקום, שאם יבוא מישהו, ידע שמישהו, אז הוא שם את הספר שומר, זה אסור, עוון גדול מאוד. מעריל, כתוב מעריל, שהיה הולך בית הכנסת, היה רואה פתוח, סוגר אותו. וכן זה הדרך, הרבה פעמים, לוקח ספר, אנשים, זה חוצפה, חוסר דעת, הופך את הספר ככה, שם אותו על השולחן, הפוך, אסור. אם הספר סגור, מילא, נו, שמת אותו הפוך. אבל ספר פתוח שהכתב למטה. אז מה אומרת הגמרא שם? מותר תהפך היריעה, והעיקר שלא תתנף היריעה. עכשיו, זה הפשט. וכך נפסק בשולחן ערוך יורד בא שח ואומר, תדע, אפילו שהטעם העיקרי של הגמרא זה שלא יתנף הספר, אבל יש טעם נוסף. יש לו עליכם שד אחד ששמו שין דלת, כשמו כן הוא. וראשי תיבות שומר דפים. מה הוא עושה? הוא רואה האדם יושב לומד, הוא עומד שם בצד, כמו איזה ילד טוב, נחש מתחת לקש. רק הבן אדם קם והלך, הוא בא, מוחק לו את כל מה שכתוב. מה זה מוחק? מוחק לו מהזיכרון. אז אחרי זה אדם שוכח את הלימוד. שזה תדעו, עליו השלום מרן, עליו השלום, היה פותח ספרים, לפחות 50 או 100 ספרים. השולחן שלו הגדול היה פתוח ספרים, ספרים, ספרים. היה יושב לכתוב תשובה, פותח, מוציא ספרים ושם אותם. והם כולם פתוחים. פתאום היה קם ללכת לשירותים או ללכת להתפלל, מיד הרבנית אחריו עליה השלום, הייתה לוקחת, היה לה מפה, מכסה את כל הספרים. אומרת שהרב לא ישכח את הלימוד שלו. איזה ישכח? הוא ישכח לעולמי עד לא ישכח. גם שיבוא משיח לא ישכח. אז בקיצור, אבל ככה הייתה עושה בשביל זה. זה דרך טובה. לפעמים קורה שיש לך ספרים בבית, הם פתוחים. עיינת בהם או באו כמה אנשים ולמדו. אני לא יכול לסגור ספר ספר ואחד על השני שלא יקראו. כך מפה תכסה אותם. למה? מובא שם שהיה פעם אחת סופר כתב, היה כותב תנ"ך,
אז היו כותבים את הכל בקלף. אז יש פסוק, וסעירים ירקדו שם. מי אלה הסעירים? מי זה הסעירים? סעירים בסמך, בשין שמאלית. סעירים. יזבחו לשדים לא ידוע. חדשים, נו. סעירים, מה זה סעירים? השדים נקראים, זה השר של ביידן. הוא נקרא סעיר, סעיר עזים. כמו עשיו, סעיר. עשיו הוא אדום. ארץ סעיר, שדה אדום. וסעירים ירקדו שם. חזר הסופר רגע אחת, הלך לשירותים וחזר, ראה את השד יושב על מקומו ומוחק את מה שכתוב. נבהל וכמעט, אבל הוא היה איש חזק, אמר לו הרות, יש לך מזל שאתה לומד תורה, אם לא, הייתי כעי תורג אותו. אז מכאן למדנו שאסור להשאיר ספר פתוח. אז אדם קם ללכת, צריך לסגור את הספר. אבל אם הלך להביא רגע מהארון ספרים ספר, לא צריך לסגור. זה אין דבר. אבל אם יוצא לשירותים או יוצא באמצע, הוא עדין בבית הכנסת, מתפלל. יש לו סידור, ישים איזה חומש בתוכו, ויסגור אותו עליו, שיזכור איפה הוא פתח, איפה הוא ישים סימניה. יש כאלה שלהם סימניות, שם את הסימניה, ואז בזה הכל יבוא על מקומו בשלום. השם יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, זכה לביאת משיח תתקנו, במהרה בימינו, אמן סלע. זכו באמצעו. דווקא הסדר הזה לגבי הגמרא והמשניות, כך שאני עשה איזה חיבור של... בריאה, יצירה, עשייה. לא, אותו דבר כן, אבל שם מקביל, הגמרא והמשנה. מה קרה? נהיית...